בואו נתחיל לראות. עמוד 112, תרגיל 8. אמרנו שאם אנחנו מנפקים ספרי גודל, זה בסדר. אם שאין שואף לאינסוף, x בחמישית מינוס x, אוקיי, x ברביעית ועוד אחד. אין ספק שאני נמצא במצב של חוסר ודאות לאינסוף חלקי אינסוף. אין ספק ש... בוא נדבר פה כן קצת על תחושות. אין ספק שהמונה הוא x בחמישית והמכנה הוא x ברביעית. כשאני מדבר על אינסופים, אז שני אלה זניחים יחסית לשני אלה. אחרי שאני אצמצם את x בחמישית ו-x ברביעית, אני אקבל מי, ואז אני שואף לאינסוף. כלומר, אני יכול להגיד לך שהתשובה הסופית תהיה... אוקיי, בוא נפתור את זה עכשיו, כמובן, מתמטי, בעזרת מלחמה על גברית. נוציא את x בחמישית למעלה, וגם את x בחמישית למטה. פה יהיה לי 1 פחות 1 חלקי x ברביעית, פה יהיה לי 1 חלקי x ועוד 1 חלקי x בחמישית. נראה לי שהצלחנו לצאת ממצב של חוסר ודאות, כי זה הלך הבית, זה שואף לאפס, זה שואף לאפס, זה שואף לאפס, אז קיבלתי פה 1 חלקי 0. זה כמובן לא באמת 0, זה שואף לאפס. 1 חלקי 0 זה לא מצב של חוסר ודאות, זה מצב של, של ודאות מוחלטת. אתה יודע בוודאות שזה שואף למעלה. לא יודע משהו משהו בוודאות שזה שואף לאפס. זאת התשובה שלי. כמובן שבהמשך אנחנו גם נדע ממש ממש לצייר. זה היה אפשר לנו להוציא גורם ש...